שלום לכל שוטרי תחנת רעם והרכבת הקלה של משטרת ישראל. אנחנו בתרגיל ראשון והיסטורי במשטרת ישראל, בטח לכולנו פה. אנחנו נדמה פה פינוי נפגעים. זה משהו שעוד לא נעשה, בטח לא פה בתחנת ארלוזורוב, ויש חשיבות רבה לכל מה שנעשה. שימו לב שיש לנו קשר רציף עם מנהל התחנה, זאת אומרת, הפעילו את התרחיש פינוי חירום, הדרגנועים הפסיקו, ברגע שהשגנו שליטה על התחנה ומבחינתנו היא נקייה, יש לנו אפשרות לבטל אותו ולהחזיר את המצב חזרה על מנת להשתמש במעליות, בדרגנועים, ככה שכל הכלים אצלנו, נהיה בקשר, נדבר תוך כדי תנועה. חבר'ה, התרגיל התחיל! נשמע פיצוץ אז בתחנת ארלוזורוב מכיוון המנהרה שמובילה למערב. אני דקה במקום, אני לוקח פיקוד על האירוע עד כאן. רגע, על הרכבת. יש לנו פה כמה פצועים וכל מיני חיילים מתקשרים חיילים שלו. אתה באמת בטלפון שלו. בסדר, כמה מבטיחים יש לך עד כאן? אני לא מבינה עוד שנה ברכבת. כל הצוותים שלהם שמגיעים למקום, אני מבקש. לקחת לנו פה, מתוך הרכבים, ולהיכנס עם הלוחות. עדה ומשטרה הוקפצו עכשיו. שלוש שן אחד, מה שאני מבטא זה את כל הפצועים המהלכים, את כל הפצועים המהלכים, להפגין אותם לכיוון המציצים. יש פה אדם מת, אדם מת! אתה ביקשתי עם הביטחון שהכניס לפה רכבת מתאמנת. כרגע הפיצוץ ברכבת, 15 נפגעים, שכרגע מתוכם 4 הרוגים, 11 מתוכם, חוץ מאחד פוסטכת לפונה, מפונים. כל המתהלכים, אנחנו רכזנו אותם פה על הרציף. יש 11 שצריכים פינוי? כן, להתחיל פינוי. שוכבים, אלה השוכבים? אלו השוכבים. לאן אתה רוצה שנחלו אותם? אני רוצה להוציא אותם מכיוון הטרמינל. לפי הסם, כרגע יש להם פצוע אחד ברציף. כל השאר אמורים להיות אצלך, יש עוד פצוע אחד שפונה החוצה כבר על ידי צוות נוסף של היסם. קיבלת? אני רוצה שנעשה סריקה ונוודא שאין לנו עוד פצוע אחד שצריך להתפנות עם הרכבת המזדמנת. התרגיל הזה עבורנו הוא תרגיל מאוד מאוד משמעותי. אני לא יודע אם כולכם מבינים את האפשרות של פינוי נפגעים בתוך הרכבת הקלה על האופציות שהיו לנו. ואנחנו היינו חייבים לתרגל את עצמנו כדי להבין את האיומים, כדי להבין מה נכון חלילה לעשות בשעת חירום. התרגיל הזה לימד אותנו המון, המון, והיום עוד פעם יש לנו עוד הרבה מאוד תובנות שיעשו את זה, את היכולת, את יכולת המענה שלנו הרבה יותר טובה. תודה רבה לכולם, תודה על ההשתתפות ועל על הרוח הטובה, ושיהיה לכולם נסיעה בטוחה בחזרה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם.